בלק בן ציפור. וירא בלק בן ציפור כל אשר עשה ישראל האמורי, ויגר מואב מפני העם מאוד כי רבו, ויקוץ מואב מפני בני ישראל. ויאמר מואב אל זקני מדיין, עתה אלך יחו הקהל את כל סביבותינו כלכוך השור את ירק השדה. ובלק בן ציפור מלך למואב בעת ההיא. אז זה המדרש אומר, וזה זוהר האזינו רש צדיק ט' עמוד ב', כותב מה זה שיעקב אבינו כתוב אצנו, וישלח יעקב מלאכים אל עשיו אחיו ארצה שעיר שדה אדום. הזוהר כותב מלאכים, מלאכים ממש. יש אומרים מלאכים, ראשי תיבות מלאכים ממצוות שעושים. אז זה שלח לו מלאכים. בלעם היה לו גם את הכוח הזה לדבר ולהכריח את המלאכים לעשות רצונו. ולכן היה שולח לו מלאכים, ואת שמותם אומר שם הזוהר, זה מלאכים מצד הסתרא אחרא. יש מלאכים, כיתות של מלאכים מהקדושה, ויש כיתות של מלאכים מהקליפה. למה זה? כנגד זה עשה השם אלוקים. אלה מלאכי השרת, מלאכי השלום, ואלה מלאכי מלחמה, מלאכי משחית, אף, משחית, עוון, קצף, חמה. כל המלאכים האלה מצד הקליפה והסתרא אחרא. בלק הרשע היה יודע את כל המלאכים, כל השמות שלהם, וכותב שם הזוהר שרבי אליעזר הבן של רבי שמעון ראה את כל שמותם של המלאכי חבלה בספר של השמדי מלך השדים. וכל השמות האלה, אלה המלאכים שהשביע אותם בלק ללכת לבלעם, וזה מה שכתב, וישלח מלאכים אל בלעם. איזה מלאכים שלח בלק לבלעם? מלאכים ממש, לא סתם מלאכים שליחים. בלשון של חז"ל מלאך זה שליח, אבל כאן מגלה הזוהר שהוא שלח להם, כמו יעקב שלח מלאכים ממש לעשיו אחיו ארצה שעיר שדה אדום, גם בלק בן ציפור שלח מלאכים אמיתיים לבלעם לשכנע אותו לבוא לקלל את העם. איך הוא כותב לו באיגרת? הנה העם יצא ממצרים, הנה כיסה את עין הארץ והוא יושב ממולי. אומרת הגמרא מצרים דף ממתת עמוד א' במסכת קידושין, מצרים מקום של כשפים, 10 קבין כישוף ירדו לעולם, 9 נטלה מצרים ואחד כל העולם כולו. היו מחשפים מאסטרים בכישוף במצרים, הייתה כל ארץ מצרים מלאה גילולים, עבודה זרה, סתרא אחרא, קליפה, מקום מושבם של סמי ולילי היה שמה במצרים, כולם הגיעו שמה למצרים לקשף. ולכן מה רומז לו כאן בלק שהוא שולח לבלעם? הנה העם יצא ממצרים. אמר לו תשמע, אם הם יצאו ממצרים הם יודעים קסמים, הם יודעים כישופים, ובטח ככה הם הביסו את אוג ואת סיחון. איך הם הביסו? הרי אוג וסיחון היו ענקיים, היו גיבורי חיל, כולם נמוגו ופחדו מהם, אלה היו גדולי התקופה, כולם פחדו מאוג וסיחון. זה כמו עכשיו תגיד שישראל הצליחה לנצח את ארצות הברית ואת רוסיה ביחד. צה"ל הצליח, עלק צה"ל, יצליח לשתק את הצבא הרוסי ואת הצבא האמריקאי. זה אין לזה היגיון. לכן הם נדעמו, איך יכול להיות שקומץ הספסוף של עם, בלי כלי נשק, בלי מלחמה, בלי ארץ, בלי ידיעה במלחמות, הם לא איש כל אחד, הם מסכנים. כמה נשים ועבדים יצאו ממצרים, הם עם. איך יכול להיות שהם הצליחו להביס את אוג וסיחון? איך? יש להם טנקים? יש להם מעמד כלכלי? יש להם עוצמה? איך הם הצליחו לשתק את רוסיה ואת ארצות הברית? איך הצליחו? אלא בהכרח, רמז לו פה בלק, הנה העם יצא ממצרים. למדו את הכישופים ממצרים. בטח אמרו כל מיני קסמים, עשו כל מיני כישופים, והם הצליחו להביס אותם. עכשיו, מי גדול ממך בלעם בלחישות? הכוח של בלעם היה בפה שלו. הזוהר אומר בלעם בלעם רצה לבלוע את עם ישראל בכללות שלו. מה הוא אומר לו? את אשר תברך יבורך, את אשר תאור יואר. מה שאתה תגיד מהפה שלך, מה היה הכוח של בלעם? בפה שלו. היה לו כוח, זה היה כנגד משה רבנו בקליפה. משה רבנו היה בקדושה דעת דזה, בלעם היה דעת דזה דקליפה, היינו דעת דסמך מם. אתם תבינו איזה גבוה היה, כמו משה רבנו בקדושה, ככה היה בלעם בקליפה. זה גם הטעם, למה קוראים לפרשה בלק ולא בלעם? מי ניסה לקלל אותנו כל הפרשה? זה הנחס, בלעם. הוא רצה לקלל אותנו כל הפרשה. אז היה צריך לקרוא לפרשה פרשת בלעם, לגנות אותו לדורות עולם, שכל פעם יגידו פרשת בלעם ממך שמו. צריך להזכיר פרשת בלעם, את הרשעים. אז למה קוראים לזה פרשת בלק? אלא אם היה בתורה פרשת משה,
היה גם פרשת בלעם, כי זה כנגד זה עשה השם אלוקים. בלעם בקליפה כמו משה בקדושה. כיוון שאין פרשת משה, גם אין פרשת בלעם. אז זה הטעם. ועוד גינו אותו. מה אתה? כזה, יש לך כאלה מדרגות, אתה מוציא את הזמן שלך בכללות, בשטויות. למה אתה מבוזה? לכן אמרו, לא נקרא לפרשה הזאת בלעם, קראו לפרשה הזאת פרשת בלק. אז מי היה הכי חזק בלחישות? בלעם. מי היה הכי חזק בקסמים? קסמים ולחישות זה לא אותו דבר. יש כישוף ויש קסם. קסם זה עם הידיים. אתה צריך עין של קרפדה ושן של שועל. אתה צריך חומרים כדי לעשות קסמים. לכן כתוב, וקסמים בידם. הם החזיקו את כל החומרים של הקסמים שלהם. הכל זה בידיים שלהם. אבל כישוף זה עם הפה. אברה קדברה, הוקוס פוקוס. מי היה אלוף בכישופים? בלעם. הפה שלו היה יודע מה שהוא אומר היה קורה. היה מברך מישהו להצלחה, היה עולה. היה מברך מישהו לכישלון, היה יורד. כי ידעתי את אשר תברך בבורך ואת אשר תאור יואר. אם מחשימו, אם אתה יודע שהוא גם מברך לא רק מקלל, אם היה רק מקלל, אז טוב, הבאת אותו נגד עם ישראל. טוב שהבאת אותו, כי אתה רוצה לנצח אותם. אבל הוא גם מברך. בלעם היה בבא. בבא כמה? והיית בא אצלו, הוא היה אוהב כסף. איפה יודעים שהוא היה אוהב כסף וכבוד? אם ייתן לי בלק מלוא ביתו כסף וזהב. מה אתה מזכיר? מי דיבר על כסף וזהב עכשיו? אלא מה? זה מה שהוא רצה. ככה ראינו גם על אמן הרשע. מה הוא אמר? מי אשר המלך חפץ בעיקרו, יביאו סוס שרחב עליו המלך, ובגדים של הברש המלך. מה הוא אמר? הוא אמר מה שהוא רוצה. איך אומרת הגמרא דף זין מגילה? ויאמר המן בליבו, למי אז חפץ המלך לעשות את כל הגדולה הזאת יותר ממני? מכאן שאסתר ברוח הקודש נאמרה. איך אנחנו יודעים מה בליבו? אלא שברוח הקודש נאמרה המגילה הזאת. אתה רואה שכשאדם מוציא מהפה שלו כסף, למה אתה מזכיר כסף? איפה ראינו את זה? אצל אפרון, שגם הוא היה אוהב ממונות, היה לו עיניים פנסים, עיניים גדולות. איפה ראינו על אפרון שהיה אוהב כסף? אדוני, שמעני, ארץ 400 כסף בני ובן חמאי, קח את השדה וקבור את מתיך. יא, נחש, למה אתה מזכיר את הכסף כמה יולה? תגיד, הנה, אדוני, שמעני, הארץ הזאת, מה זה בני לבנך, חתיכת האדמה? קח אותה. למה אתה מזכיר את המחיר? למה אתה מזכיר את המחיר? אלא מה? הוא רצה שהוא יוציא וייתן לו. רצה שיוציא. אני בא לחבר, אני מביא לו, קח חולצה לבנה, מתנה, יצא, משהו יפה, נדבק על הגוף, לא צריך גיוץ, צברון ככה של הביוקר, של הז'ונגלר, משהו חבל על הזמן. הנה כך. אתה אומר, וואי, איזה חולצה, חבל על הזמן. טוב, כמה עלה? בוא, אני אתן לך, כמה עלה? לא, מה פתאום? כמה עלה? נו, עזוב אותך, מה זה 200 שקל בני לבנך? יא חוויל, יא נחשות. למה הזכרת את המחיר? למה? אלא מה? הוא רצה שייתן לו את ה-200 שקל. איך כתוב שמה? וישמע אברהם אל אפרון. מה זה וישמע? ישמע, הוא שמע, הוא הבין מה בין השורות. וגם אפרון אמר לו, אדוני, שמעני. תבין מה אני אומר. נגד כל העם, שלא יגידו עליי קמצן, מה אני אומר? בני ובן חמאי, אבל אתה חכם, שמעני שאני לא סתם הזכרתי את המחיר, הזכרתי את המחיר כדי שאתה תוציא ותיתן, וכתוב שמה. וישמע אפרון, מה כתוב שמה? עובד? מה קרה לזה? וישמע אפרון, כתוב שמה, שמע ושקל אברהם אבינו לאפרון 400 שקל כסף עובר לסוחר. הכסף הזה, כל אחד היה לוקח אותו. זה לא היה עליו שריטות, לא היה עליו חיסורים. כסף, שקל, כסף, 400 עובר לסוחר. יש במדרש שאומר, 4 מקומות, 3 מקומות, אין אומות העולם יכולים להגיד כבושים הם בידיכם. אחד מהם, מערת המכפלה, קנה אותה אברהם אבינו, יש לנו קושן מלא על המקום. 2, קבר רחל, כתוב שאברהם, שיעקב אבינו קנה אותה בכסף מלא. במאה כסיתה, משכם, נכון? והשלישי, הר הבית, קנה אותו דוד המלך מהרבנה היבוסי, יש לנו קושן שלם. לך תגיד את זה לאלה שיושבים שם בבית הנבחרים, תגיד להם, הנה, יש לנו ראיות שאנחנו קנינו את זה. לא, הם לא יודעים להסתכל אחורה. תסתכלו, תראו, בינו שנות דור ודור, שעל אביך ויגד לך סנקניך ויאמרו לך, מה אתה? תראה איפה אנחנו באים. אלה יש להם קושן? אלה הישמעאלים?
מה יש להם, אה? יש להם איזה דגל? יש דגל עכשיו הם המציאו. הרי לא היה עם ישמעאלי בעולם. יש דוקטור, נקרא דוקטור מרדכי קדר. הוא אלוף, מאסטר, הוא מדבר ערבית, עשה דוקטורט בכל המזרח התיכון בישמעאלים, באסלאם, משהו מדהים. הוא מביא ראיות והוכחות שלא היה אומה ישמעאלית כזאת מעולם. זה קומץ של אנשים מסוריה, הרי מה היה? כל המזרח התיכון היה תחת ממשל אוטומני, טורקי, ואז הטורקים, ואחרי הטורקים באו הבריטים, ונתנו אישור לכל הערבים שנמצאים במדינות השכנות לנדוד. אז נדדו ממצרים, באו נוודים לארץ ישראל, מסוריה באו נוודים לארץ ישראל, גם השמות משפחה שלהם מסגירות אותם על מסרי, על סורי, על עם. אז הם, השמות משפחה שלהם מסגירים אותם, הם באו, החליטו עכשיו שהם היו אומה. מי המלך שלכם? מה ההמנון שלכם? איפה ההיסטוריה שלכם? תראו לנו היסטוריה. איפה כל זה? איפה היה לכם פעם איזה מלחמות פה בארץ? לפני כמה זמן אתם באתם לפה? אין עונה ואין, אבל עכשיו יהיה להם. יהיה להם 52 מיליון שקל ויהיה להם המנון מיליארד. ויהיה להם המנון ויהיה להם אומה ויהיה להם מלך בישמעאל. מה אתה אומר? 56, העלו את זה? מה, אתה מוסיף להם משלך? מיליארד, כן, 52 מיליארד. זה עוד מדינה בתוך המדינה. מה אני אגיד לכם? זה, אין לזה היגיון, אין היגיון. אם לא הקדוש ברוך הוא רוצה לקיים דברי הזוהר שישלטו בנו הישמעאלים חס ושלום, שהכל יהיה ברחמים. אם לא זה, אתה רואה שזה הפך ההיגיון. והכל בגלל מי? אתם יודעים בגלל מי. זה אני לא צריך להזכיר לכם. זהו זה. אשמת, אני רק אומר שאלה שבחרו במי שהשם, שיגידו לשם ייחוד קודש הבריחו ושכינתה, אנחנו מסירים ממנו את המועמדות שבחרנו בו. למשלוחו של אדם כמותו. ויתבעו אותם בשמיים. אתם אשמים שזה קרה. כי אתם הלכתם בחרתם בו. אז אתם צריכים להגיד לשם ייחוד קודש הבריחו ושכינתה, הרינו מקיימים מצווה, מבטלים את השליחות ששלחנו אותו כי בגד בנו, ולא רוצים יותר את השליחות שלו. למה אם לא יגיד ככה, אז הוא עדיין, כל מה שהוא עושה, כל מה שיקרה עכשיו במדינה, חילולי שבת, רפורמים, יהיה גיורים, הכל, הכותל הרפורמים, נשות, הכל מה שהולך להיות, הכל על הצוואר של אלה שבחרו בו. אז אם אדם חכם יגיד לשם ייחוד, הרי אני מבטל את השליחות שלי, הוא לא שליח שלי יותר. כי שלוחו של אדם כמותו, זה מינימום, אה? זה נעשה, אבל לפחות שלא יענישו את הבן אדם שבחר. יהיה חכם לפעם הבאה לבחור במי שאומרים לו לבחור. מי גדול בלחישות אמר לו בלעם? אז יש לנו שלושה מקומות, שכם, מערת המכפלה, קבר רחל ו... נו? הר הבית. אלה השלושה דברים שיש לנו בתנ"ך ראיה קושן מלא שזה שייך לנו. אז אנחנו צריכים לשמוח בדבר הזה ולהרים ראש שאין לאומות העולם יכולת לבוא ולהגיד שזה באשמתנו. גם קבר יוסף יש לזה עוד ראיות, ויקברו את יוסף שם בשכם, למה שמתעללים בקבר הזה ושרפו אותו לפני כמה שנים והתהפכו שם. זה לא סתם שבחרו דווקא את הקבר של יוסף, כי יוסף רומז לברית, וכנראה שאנחנו לא שומרים את הברית כמו שצריך. אדם צריך להסתכל ימינה, להסתכל שמאלה, בכל הרמזים שהקדוש ברוך הוא רומז לו. אם אנחנו אשמים, כי אשמים אנחנו, הסתכל האדם למה קורה, למה דווקא קבר של יוסף ככה חולל בפשענו ומדוכה בעוונותינו, אנחנו אשמים. מי נתן משיסה יעקב וישראל לבוזזים? הלא זה השם חטאנו לו. זה אנחנו אשמים. אם לא היינו אשמים, הקדוש ברוך הוא היה כבר מביא את המשיח מזמן. אבל יש שנאת חינם דף ת' עמוד א' במסכת יומא, שאומרת שעל עוון שנאת חינם נחרב הבית השני, ועד היום, אמר רבי עקיבא, והיום עד היום מרקדת בינינו. וזה החפץ חיים כותב עד היום, עוד לפני, מה אנחנו נגיד על היום? היום יש לנו, דיברנו על זה כבר. אז מה עשה זה הרשע בבלק? הוא לא יכל להזיק לעם ישראל. אז אמר, תשמע, מי הכי טוב בלחישות? אברה קדברה או קוס פוקוס? עם אח שימו, אתה יודע שזה גם היה בבא, היה מברך. את אשר תברך יבורך, את אשר תאור יואר. אם אתה מפחד מעם ישראל בלק, מה היית צריך להגיד לו? תברך אותי, הרי הברכות שלך תופסות. תברך אותי שאני אהיה יותר חזק ממנו ואני אביס אותו. למה אתה מבקש תקלל אותו? למה אתה מבקש תקלל אותו כדי שלא יצליח עליי? הרי את אשר תברך מבורך, את אשר תאור יואר. היה לו לבקש לבלק, תברך אותי שאני אנצח אותו. אתה הולך עכשיו לקרב,
אתה הולך לרב לבקש מהם ברכה לפני היציאה לקרב. מה אתה אומר? הרב, תברך אותי שאני אחזור בשלום, תברך אותי שנתגבר על האויב. אתה לא אומר, הרב, תקלל את האויב. אף אחד לא מדבר ככה, לך תקלל את האויב. לא, אתה אומר, דבר על עצמך, תברך אותי, שיהיה עליי רחמי שמיים. זה הרשע, איפה למדנו על רשעותו? לא, אמר, לא מספיק לי שאתה תברך אותי, לא רוצה את הברכה שלך, אבל אני רוצה את הכללה שלהם, שהם ימותו ואני אשאר אותו גודל. לא מבקש לצמוח, לא מבקש לגדול, לא מבקש ברכה. אבל מי הכי חזק בברכות? אתה. מי הכי חזק בכללות? אתה. כי הלשון של בלעם הייתה, היה הגמרא אומרת שהיה יודע לכוון דעת עליון, כולכם מכירים את הגמרא ברכות דף זי, היה יודע לכוון דעת עליון בדיוק בשעה שהקדוש ברוך הוא כועס והיה מקלל. טוב, ברכה מתי היה? יש אומרים שברכה עת רצון לקבל ברכות זה אחרי חצות לילה. אדם רוצה לקבל ברכה אחרי חצות לילה, או ילך לחכם שמחזיק ישיבה. יש לזה גם כן, יש לו מעלה, ברכה שלא מתקיימת. או אחד שלא רוצה ליהנות מאחרים כמו רבי פנחס בן יאיר בדף זין בחולין. אחד כזה ברכה שלא מתקיימת יותר מאחד שהוא נהנה מאחרים. הגמרא אומרת, אבל הנהנה מאחרים, דף יהודה עמוד בית מסכת ברכות, הרוצה ליהנות יהנה כאלישה. שמה עשתה לו השונמית? מה עשתה לו? עליית קיר קטנה ושמה שם השולחן, כיסא, מיטה ומנורה. ומה? לא הביאה לו לאכול? הזוהר אומר ממדלת, זוהר בשלח, עשתה לו אוכל, חמין, פלאוט, ביט, בג'יג', גוג' גוג'ה. אה? אתם אוכל גונדי, גונדי. אתה אוכל גונדי? אשפלו, אשפלו. כן. הייתה עושה לו אוכל. ואיך הייתה יודעת שהוא קדוש? הנה, שהאלוהים עובר עלינו תמיד נעשה לו עליית קיר קטנה, קדוש הוא. איך היא הייתה יודעת שהוא קדוש ומשרתו גחזי אינו קדוש? אומר הזוהר, לא היה ריח רע מהמיטה שלו, ולא הייתה רואה טיפת קרי על המיטה שלו, וזבוב לא היה הולך על שולחנו. הכל רמז לקליפות. כשהנשמה של הבן אדם אחוזה בקליפה, יוצא ממנו קרי, באים עליו זבובים יתושים. זה רמז לכל מיני קליפות, כוחות של הקליפה, שיוצא ריח רע מהמיטה שלו, אבל הוא... כל לילה היה אלישע עושה עליית נשמה, מבקר בגן עדן ויורד בחזרה. ברגע שהיה יורד ריח גן עדן, היה יורד יחד איתו. כמו שאומר הזוהר על יעקב אבינו עליו השלום, ראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם. איך היה ריח שדה? אבל זה יעקב, מה ריח שדה אשר ברכו השם? יש מי שאומר, בגלל הבגדים שהוא לקח מעשיו, שלקח מנמרוד, שלקח מאדם הראשון שהיה בגן עדן, אז הבגדים האלה ריח שדה אשר ברכו השם. זוהר לא פירש כך. זוהר אמר, נשמתו של יעקב אבינו כל לילה עולה לגן עדן, יורדת, והריח של גן עדן נתפס בה. ולכן ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם. לעומת זאת, כשאח שלו הרשע עשיו נכנס, אומרת הגמרא, נכנס עמו גיהנם. מה גיהנם? גיהנם זה אש. זה מה גיהנם? איך נכנס איתו גיהנם לאותו חדר? גיהנם זה מדורים, זה אש, זה... איך נכנס איתו גיהנם? אלא ריח של גיהנם, כי הנשמה של עשיו הייתה כבר נמצאת בבאר שחת. אדם שחוטא, מתחייב כרת, הנשמה שלו, כותב רבנו ארי בשער רוח הקודש, יורדת עוד בחיים חיותו, מסתלקת ממנו הנשמה, ויורדת לגיהנם, והוא נשאר בגוף רק יש לו כסתה לחיותה. משהו חיים כמו גוי, כמו חתולה, כמו כלב, זה מה שיש לו. הריח את זה יעקב אבינו, ויחרד יצחק חרדה גדולה עד מאוד. מי זה הרשע הזה שנכנס אצלי? ואצל יעקב, ריח בני כריח השדה אשר ברכו השם. תדעו לכם, גיהנם, כל גיהנם מסריח. כל גיהנם ריח צחנה. איך שאדם נכנס לגיהנם עוד לפני, ריח של ביוב. אחרי זה נכנס, כל גיהנם, חוץ מזה יש מדור מסריח של המסריח, שהוא מדור שנקרא צוער או תחת. שמה זה צירחון. לעומת זאת גן עדן, כל גן עדן ניחוחות. רבי חיים ויטל, יש לו אישה, הייתה לו אישה, קראו אותה חנה ויטל, והיא נפטרה במוצאי שבת, והוא אומר, נכנסנו אליה בשנת שינון לראות יציאת נשמה, והיא נכנסה לשמה, ואיך שהיא הייתה גוססת כבר בין מוות לחיים, שראינו אותה שהיא בתוך כדי הכסיסה מברכת בורא מיני בסמים, ולא יכולתי לסבול, אומר המרחו, ושאלתי אותה, חנה, מה יש לך? למה בירחת בורא מיני בסמים? אמרה להם, עכשיו הפעילו את התנורים בגיהנם והוליכו את הנשמה שלי דרך גיהנם, למה הדרך לגן עדן עוברת דרך גיהנם. הצדיקים מושכים איתם נשמות בדרך לגן עדן. לא סתם נשמות, נשמות שתם הזמן שלהם בגיהנם. והרשעים שוקעים בגיהנם למטה ונידונים.
אז גם אישה עוברת דרך גיהנם. אז היא עברה דרך גיהנם, במיוחד עכשיו הפעילו את התנורים מוצאי שבת, זוהר פרשת בראשית דף י"ז, מוצאי שבת סטרא אחרא מתגברת, כי כל השבת הייתה כלואה, זה כמו רוטוויילר, כל השבת רק חיכה מתי ישחררו אותו. אז עכשיו גיהנם, רוב הדיבוקים נכנסים מוצאי שבת, רוב הצרות מוצאי שבת, לכן היה מנהג, קודם כל, הבדלה, שזה הבדלה על דרך הקבלה, להבדיל בין הקדושה לקליפה. היה הרב כדורי עליו השלום, סיפר שהוא מצא מדרש עתיק, שהמדרש אומר שבאחרית הימים כל שבוע שישראל עושים הבדלה בונים חומה בין הקדושה לבין הסטרא אחרא, ובאחרית הימים מה שיקרה, יבנו חומה על ידי ההבדלה ולא תספיק החומה להגיע עד למעלה כי לא יהיה לנו מספיק זכויות, ואז הסטרא אחרא תיכנס בקדושה ותתחיל מלחמת גוג ומגוג. ככה הוא מספר. אז אתה רואה שחנה ויטל עברה דרך גיהנם, גמרה לעבור דרך גיהנם, הוליכו אותה לגן עדן, והיא סיפרה למרחו, כותב את זה בספר החזיונות, סיפרה למרחו לבעלה, תדע לך שעכשיו העבירו אותי בפתח של גן עדן והוא מלא הדסים. בפתח של גן עדן הדסים משולשים, לכן היא בירכה בורא מיני בסמים להעביר את הריח הרע של הגופרית ואש כל ארצה שיריחה בגיהנם. אז גן עדן כולו ריחות, כולו, ויש לי כמה ראיות מהזוהר, חבל לבזבז את הזמן עכשיו, שיש הרבה ריחות בגן עדן, כל מיני ניחוחות, והם משתנים, כל הזמן משתנים. גיהנם כולו סירחון. אז תראה, גם הקדושה וגם הקליפה פה בעולם הזה, אנחנו לא מסוגלים להריח. אתה בא למישהו, אומר תריח, פי, מה? לא, אתה לא אוהב את הבוסם ניסים יעקי? מה, הריח, מריחו בעירת השם, כך נאמר על המשיח לעתיד לבוא צדיקים אל מסכת סנהדרין. יבוא יריח, מי ירא שמיים, מי לא ירא שמיים. מספרים על הסטייפלר, שפעם אחת היו באים לבקש ממנו ברכות. עכשיו, ברכות שהוא היה מברך, אחור לא ישוב ריקם. הוא היה אדם מאוד גדול, מאוד קדוש, מאוד מיוחד. סטייפלר זה ידוע, אבא של רב חיים, שיבדל לחיים טובים וארוכים. אז הוא עשה, מה עשה? היה נותן ברכות. עכשיו, ברכה שהיה מברך, צדיק עוזר השם מקיים. זה לא כמו היום, לא יודע, מדבר על עצמי, אתה מברך, ספק ספקה, זה תלוי במברך ותלוי במתברך ותלוי בזמן ותלוי בזכויות, אז לא היה תלוי בכלום, באת אליו, הוא היה גוזר, השם היה מקיים, אלה צדיקים למעלה מהטבע, למעלה מהזמן, אז גם השם עשה איתם למעלה מהטבע, כמו יוסף הצדיק, עזב את אשת פוטיפר, שזה למעלה מהטבע לעזוב אותה, והייתה יפהפייה, לא תגיד אחת אין לגוף ולא דמות הגוף, הייתה יפה. ובכל זאת עזב אותה וינוס ויצא החוצה וינח בגדו בידה, אומרת הגמרא, הים ראה וינוס. מה ראה? ראה ארונו של יוסף. הוא עשה וינוס, הים עשה וינוס. הוא עשה מעל הטבע, כי טבע של בחור בן 17 רואה את בני בלעה, את בני זלפה נשי אביב. בחור בן 17, 18, 19, כוחו במותנו, דף יוטט עבודה זרה אשרי האיש והיותו איש. והוא ברח ולא עשה איתה עבירה, גם על ים ברח אחורה, על זה שהוא גם עשה מעל הטבע, גם הים עשה מעל הטבע. אז זה הסטייפלר, היה מעל הטבע. היה מברך, ברכות היו מתקיימות. היו כל מיני חילונים, היו רוצים כל מיני ברכות ממנו. אז מה היה עושה? היה בא אליהם, היה רואה אותם מהפנים שלהם שהם חילונים. למה? לפנים, אדם לא יכול לזייף. למה נקרא שמם פנים? מלשון פנים. זה מורה ומוכיח על מה שיש בפנים. אז ראה אותם, לא יכל לסבול, היה צועק עליהם, תלכו מפה, היה לו מקל, מי שמזוכר, היה לו מקל, היה רץ אחריהם, רשעים, לקראת שבת לכו וללכה עם מקור הברכה, אתם באים לבקש ממני ברכות, היה רץ אחריהם, היו בורחים. זה חמור מאוד, בן אדם בא לבקש ברכה ואתה עובר על קרט, קודם כל תתקן את הדברים העיקריים שלך. אחר כך, באחרית ימיו, איבד מאור עיניו, והי כי זקן יצחק ועקור עיניו. אצל יצחק כתוב ויקור עיניו כי היה אחוז בדינים. מישהו אחוז בדינים, העיניים מתחילים לקעות. משה רבנו אחוז בתפארת, לא קעתה עינו לא נס לכו. אבל אצל יצחק היה אחוז בדין, מידת הדין, מהגבורות, קעו עיניו. לא ראה. אז באו החילונים עוד הפעם לרב סטייפלר, אמרו עכשיו זה שעת כושר לבקש ממנו ברכה, לא יראה אותנו. למה הכל אמרנו זה על הפנים, כמו שכותב הזוהר יתרו. זוהר יתרו דף למתת עמוד ב' ואילך, וגם זוהר חדש דף עין עמוד ב' ואילך, וגם תיקוני הזוהר תיקון עין דף קוף חף א' עמוד ב' ואילך, וכל הזוהר שם מדבר על חוכמת הפרצוף והפנים והאורות, וכותב הרמק שצריך הרבה סייעתא דשמיא להבין מה הולך שם. סוהר מאוד מסובך. אבל אמרו, הסטייפלר זקן, לא יוכל לראות, נבקש ברכה מרחוק, מה הוא יזהה אותנו לפי הקול שלנו? לא יזהה. אז נבקש ברכה.
הלכו אליו, דפקו אצלו עוד הפעם, אמרו לו, רבנו, אתה יכול אולי לברך אותנו, תן לנו ברכה? אמר להם, בטח, תביאו לי את היד שלכם שאני אברך אתכם. תפס להם את היד, הריח את היד שלהם, רשעים, בואו לפה, הורים, תלכו, תשמרו שבת. ככה היה, מהריח שעולה, וזה כותב גם בעל התניא, ויש לזה הרבה ראיות, שמהניחוחות שעולות מהאדם, אפשר לדעת אם הוא אחוז בקדושה או בקליפה. הרי סיפרתי לכם פעם על הבבא סאלי, שככה היה מעשה איתו, סיפרתי לכם פעם, שפעם סיפר לי את זה גבריאל מלכה במיאמי, שהוא היה הולך כל הזמן לנתיבות לרב, הגיע לבבא סאלי, אז הוא בא לבבא סאלי, אמר לו, תשמע הרב, נכנס, הרב היה עם הג'לביה עליו, נכנס ככה, לא הסתכל, לא הרים את הראש, אמר לו, הרב, יש פה יהודי, הבאתי איתי יהודי מסכן, צרות עם האישה, צרות עם הילדים, צרות עם הבריאות, עם הנפש, צרות מאבא שלו, מאחותו, הרב, מה אני אגיד לך מצב בי, שאולי הרב יברך אותו, והבבא סאלי לא הרים את הראש, והשאיר את הראש למטה, אמר לו, למה אתמול הוא נסע לים בשבת? למה הוא עושה עם אשתו נידה? למה הוא לא הספקת להגיד למה שלישי, ביבי, יצא בחוץ מהפחד, איך הבבא סאלי ראה את זה? איך ראה את זה? יש דבר שנקרא חוכמת האוויר, רב יצחק גאון, הוא היה מהראשונים, כותב הרב חידה, היה יכול מהאוויר להריח את האוויר ולהגיד בחדר יש כאן מת, מהאוויר, כמה חוכמות הלכו לאיבוד? כמה חוכמות הלכו לאיבוד עם הזמן? הם היו כל כך מקודשים, מזוכחים, מספרים על בבא מאיר, שהיה יושב באשדוד היה, ישעיה יושב שמה, היה אומר, עוד שתי דקות ידפוק מישהו מירושלים. דפק מישהו, נכנס מירושלים. היה אומר להם עתידות, היו נעמדים דום, לא היו מאמינים על העוצמות שלו. הכל מה בזכות מה? התקדשות, הזדקחות, פרישות מהחומר. איזה גדולה היה. זה בלעם ימח שמו, היה לו כוח גם בפה לגזור גזרות טובות. ובמקום לגזור טוב על בלק, החליט בלק, אל תגזור עליי טוב. לא מדופשך, לא מעוקצך, אבל תעקוץ את אלה. תעקוץ את אלה, ידעתי אשר תברך תבורך, את אשר תאור יורר, אולי לך כבון עלים משם, לך תקלל אותם, אני רוצה תקלל אותם. אז זה הרוע שהיה לו, מי הכי אלוף בקליפה בדיבורים? אתה בלעם. מי הכי אלוף בקליפה בקסמים? וקסמים בידם, אני בלק. ולכן הנה העם יצא ממצרים, הם יודעים כישופים, הם יודעים קסמים, בוא נתחבר אני ואתה, שאתה מאסטר בכישוף, אני מאסטר בקסמים, ואולי נוכל נקבו, שתינו ביחד נוכל להעיף אותו מן הארץ. לכן הוא אמר, עם יצא ממצרים. כל הסיפור הזה לא ברור לי בכלל, מה ההקדמה הזאת? תגיד, שמע, בוא נה, יש פה מעם ישראל, בוא כלל אותם. מה הוא צריך את כל ההקדמה? הנה העם יצא ממצרים, והנה כיסה את עין הארץ, והוא יושב ממולי. מה אתה צריך את כל ההקדמה הזאת? תגיד מיד, יש לי אויבים, בוא תעזור לי במלחמה. מה כל ההקדמה הזאת? אלא בלעם היה אחד מהשלושה יועצים של פרעו. נכון? מי היה השלושה יועצים? יתרו, איוב, בלעם. אלה השלושה. מה בלעם הציע לעשות לעם ישראל? להרוג אותם, להשביד, לאבד, להרוג את כל היהודים מנף, ולזקן תו ונשים ביום אחד, בשללם לבוז. להרוג את כל היהודים, ובסוף הרג אותם, לא הצליח להרוג אותם. לכן, בלק הקץ אותו. הוא שלח לו, הוא יודע, רשעים, פוליטיקאים יודעים איך לעקוץ. הקץ אותו. אמר לו, הנה העם יצא ממצרים. אתה יודע מי זה העם הזה? מי שהעצה שלך, שאתה הצבעת בעד השמדה המונית, לא יצאה לפועל. אז בוא תראה שכל פעם שיראו את העם הזה שיצא ממצרים, כל פעם יגידו, תראה, בלעם הציע להרוג אותם, לא קיבלו ממנו. לא מכבדים את בלעם ואת ההחלטות שלו בכנסת. לא צריך אותו. לכן הוא אמר לו, בוא תגמור איתם חשבון עכשיו, תגמור אותם מהארץ, כדי שלא כל פעם שיראו את העם הזה, ייזכרו בכישלון הפוליטי שלך. ולכן אמר לו, הנה העם יצא ממצרים. ולמה הוא אמר לו יצא? הנה העם... כתוב שמה יצא ממצרים. בשביל מה הוא אמר לו שהוא יצא ממצרים? המפרשים פה התחבטו מה זה עם יצא ממצרים. אלא בא לומר לו שדע לך שהם עדיין לא דבוקים באלוקים שלהם. עדיין הראש שלהם על מצרים. לכן זה עכשיו שעת כושר כדי לחסל אותם. תראו, כל הפרשה הוא מנסה לקלל. כל הפרשה, ויקח אותו שדה צופים, ויקח אותו ראש הפסגה, ויקח אותו, כל הפרשה מנסה לקלל. ולא עולה בידו. למה? כי כשישראל יד אחת, מי יכול עליהם? אם אנחנו היינו יד אחת, אתם יודעים, משיח כבר היה בא,
ערב רב היו נבלעים באדמה, כל האויבים של ישראל היו הולכים לאלף גיהנם. מישהו היה מצליח עלינו? רק מה? אין אחדות. אם היה אחדות, איש לאחיו חיים בלעו. אם היו אומרים, כולנו בני איש אחד אנחנו, היה אחדות, לא היה מסוגלים לעשות לנו כלום, אף אחד. תראה, כל הפרשה מנסה לקלל. כל הפרשה, והשם, לך אל בלק וכו תדבר, לא אתה בלעם תדבר. השכינה נקראת כו, כו תברכו את בני ישראל, ואני והנער נלכה עד כו, מקום של השכינה, נשתחווה ונשובה עליכם. מי נשובה? אתה הולך לרצח את הבן שלך, מי נשובה? היית צריך להגיד ואשובה עליכם. מי נשובה? אני והשכינה נשובה עליכם. לכן הוא אמר כו, כל מקום שכתוב כו בפסוקים, רמז לשכינה. לך אל בלק וכו תדבר, לא אתה תדבר, אלא את השכינה אני מכניס בתוך הפה שלך, שם לו פה פילטר. אומרת הגמרא, מהכללות ניכר, מהברכות ניכר מה רצה לקלל אותם. הוא רצה להגיד שכל הבתי כנסיות חס ושלום יישרפו, חס ושלום אמר דבר כזה. איך שזה עבר את הפילטר של השכינה, היא הפכה את זה לברכה. מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל. כל הכללות שלו, כל הברכות שאתם תמצאו במהלך הפרשה, זה סינון, והאנטיתזה של זה, ההפכי של זה, זה הכללות שהוא רצה לקלל אותנו. לכן הוא אומר לו, הולך אל בלה, אל בלה, וכו תדבר. השכינה תיכנס מהגרון שלך ותדבר. כל הפרשה הוא מנסה לקלל, להשמיד, להשמיץ, לא מצליח כלום. עד שמתעצבן עליו בלק ויספוק את כפיו. מה זה ויספוק את כפיו? טיפש מטופש שכמוך ארור מארץ הארורים. לקובוי ביי לקחתיך. מה אתה עושה? קראתי לך לקלל אותם, והנה בירכת אותם שלוש פעמים. מה? אמרתי, אני אכבד אותך, מנערך אדוני מכבוד. לא רוצה בכלל לכבד אותך. למה הוא לא ניסה עוד הפעם? שם מנסה עוד הפעם, פעם רביעית, פעם חמישית. למה? רשעים נרגעים? אחרי שלוש פעמים, מה קרה? בתלתה וחזקה? למה בפעם השלישית הוא אומר לו, מברכך ברוך ועורריך ארור. כמו שאמר, איך אמר, מי אמר את זה? אצל יצחק אבינו, שביעקב. הוא אמר לו, מברכך ברוך ועורריך ארור, יצחק בירך את יעקב. כשהזוהר כותב, כשגילה יצחק שיעקב גנב את הברכות, בא יצחק לקלל את יעקב. רצה לקלל אותו. איזה בגידה, ככה בגעת באבא שלך, זה הכבוד שאתה מכבד את אבא שלך, גונב את הברכות, בא לקלל אותו. אומר הזוהר, אמר לו הקדוש ברוך הוא, יצחק יצחק, וכי את עצמך אתה רוצה לקלל? והלא בירכת אותו, והרי בירכת אותו, עורריך ארור. אם אתה מקלל אותו, את עצמך אתה מקלל. תראו אצלנו, בפרשה שלנו, בפעם השלישית, יש שמה גם כן את אותה לשון, אומר לו, ויספוק את כפיו, ויאמר בלק אל בלעם, לקוב אויבי קראתיך, שוטה שבעולם, ארור שכמוך. הנה, ברכת, ברך זה שלוש פעמים, ואתה ברך לך. למה הוא מתעצמן? תנסה עוד פעם. תראו מה הוא מברך אותו, הברכה האחרונה של בלעם, ברכה האחרונה. קרא שכב כארי וחלבי מיקימנו, מה אחר כך? מברכך ברוך ועורריך ארור. מעכשיו, אם בלק או בלעם יקללו את עם ישראל, הם המקוללים. לכן הם לא ניסו יותר, כי ברגע שהוא אמר לו עורריך ארור, אמרו כבר אי אפשר לקלל אותם, כי הקללה תעשה יותר פרסה ותחזור על המקלל. אז תראה כמה הם ניסו כל הפרשה הזאת לקלל אותנו, לא הצליחו. למה? למה? כי היו יד אחת. מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל? אומר רשי, מה הוא ראה? מה הוא ראה כל כך טוב שבאוהלים של עם ישראל? אין פתחיהם מכוונים זה כנגד זה. הכוונה, יש פתח של האוהל. זה לא היה אוהל עם חלונות, מה שיש לכם בריקושט שאתם קונים היום. לא, זה היה אוהל רק עם פתח. כל האוהלים הפתחים כיוון מזרח. למה? שיהיה אחד כיוון מזרח, אחד כיוון מערב. מה יש? מה יש? שלא יציצו אחד אצל השני. תראה, הנה, עכשיו חזר, הנה, השכן שלך חזר עכשיו אחת בלילה, מי יודע איפה היה. תראה, מה את? היא עושה כלים ומסתכלת, מה הוא הולך, מי הולך, מי בא, מי הולך, מה זה, 144? מה אכפת לך מי הולך, מי בא? מה העניין שלך? תתרכזי בעבודת השם שלך, מה אכפת לך? הנה תראה זה עלה עכשיו, מי יודע, איי, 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 את רואה עם החיוך שלו, מי יודע. כבר, הצלחת כבר מראה מרוב שהיא מקרצפת אותה. בשביל מה?
אומר, מה טוב הוא עליך ישראל, שהפתחים שלהם לא מכוונים אחד כנגד השני. כולם אותו כיוון, לא יכולים להציץ. לא יכולים להציץ. שומרים על פרטיות, שומרים על צניעות. ככה זה צריך להיות. המפרשים כתבו, בעלי המוסר, שאין פתחיהם מכוונים זה כנגד זה, הפה שלנו זה הפתח. הפתח שלנו לא מכוונים זה כנגד זה. אדרבה, אומרים קומפלימנטים, אומרים ברכות, לא מבקרים אחד את השני זה כנגד זה. לכן בירך אותם. כל הפרשה לא הצליח לעשות להם כלום. סוף הפרשה, עם אח שמו, נתן לו, בוא, תשמע חביבי, אני נותן לך עצה אשר יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים. בוא תשמע, אתן לך איזה עצה שאתה תאכל עליהם. מה העצה? מה העצה? בנות מואב, ידענה דלאלון דעדה דסונה זימהו, צדיק וב סנדרין, אמר נבוכדנצר לשתי הנביאי שקר שמה. הקדוש ברוך הוא סונה זימה, אמר לו, אתה לא יכול עליהם. כל הפרשה אתה מנסה לקלל אותם, לא יכול. אתה רוצה להצליח עליהם? לך תחתי אותם. תחתי אותם בעריות, באינטרנט, בזימה, בפריצות. תחתי אותם בעלונים של חרדים, לא של חילונים. למה מישהו פה יכניס ידיעות אחרונות לבית שלו? אף אחד לא יכניס פה ידיעות לבית שלו, אבל יכניס יתד נאמן שגם שמה. לא חסר. סוף שבוע בפסח בקפריסין. איך יכשירו שמה את המחוותות? מחוות בגודל המוקטעה. אומר לך, הכשרנו, צוות תלמידי חכמים הלכו והכשירו. איך הכשרתם? מה הכשרתם? לטמא את השרץ? אתה יודע כמה זה קשה להכשיר מטבח? ועוד מה הכשרתם? מחלב לבשר? הכשרתם מנבלות וטרפות לקשר? אז יש כאלה אומרים, לא, הם מביאים איתם את כל הכלים שלהם. זה לא פשוט כל הדברים האלה. ועוד פסח? מה הלכתם? ראש השנה, בואו נטוס לכאן. פסח, בואו נטוס לכאן. במקום ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא מראשית שנה עד אחרית שנה, אתה רואה את הדברים האלה, כמה כבר אין מי שיצעק, אין מי שיפתח פה. ואם אתה תפתח פה, אתה פרימיטיבי. מה אתה? כבר אתה חשוך. במקום שיצעקו על זה ויעשו יד אחת הרבנים להחרים את כל הדברים האלה, שזה דבר חמור ביותר, שיוצאים לך עם פירות ארוכות כאלה, יוצא, מתעוררת, ברוך השם, באת להגיד את זה, יוצאים לך עם בגדים צמודים, בגדים מנצנצים, הולכים, מה זה, לא פלא שהאלה עבדים עלו משלים בנו פורקן מידם, כי זה אנחנו, כל אחד יעשה, אל תעביר ביקורת, חלקה, מה? יופי משה, יופי, אני אגיד לו, אני אגיד לו מה שאמרת. אז יפה. בכל מקרה, אנחנו צריכים לעשות תיקון. תראה רק זימה היה, תראה מה כתוב שם אצלנו. ויצמד ישראל לבעל פאור, למה? כי אמרו להם בנות מואב, רוסיות, היו, מה הביא לך? מסוריה? רוסיות! איך שהביא אותם בנות מואב, ואמרו לו, אתה רוצה לעשות איתי עבירה? תעשה, קודם כל תעבוד את הפאור. עכשיו, אי אפשר לעבוד את פאור. פאור צריך להטיז עליה. תצועה חוץ מכבודכם. איך הם יטריזו צועה? הם אוכלים מן שנבלה באיברים. לכן כתוב שם, וישב ישראל בשיטין ויחל העם לזנות אל מות מואב. ותקרן על העם לזבחי אלוהם ויוכל העם. הם בכוונה אכלו, כדי שיהיה להם איך לעבוד את פאור. כי אם לא, היה נבלה באיברים. ויצמד ישראל לפאור וחרף השם בישראל, קח את ראשי העם ועוקע אותם להשם נגד השמש, והיה שם חרון אף מישראל. כל הפרשה הוא מנסה לקלל אותם, לא הצליח. מתי הצליח? בזימה, בפריצות. כשאנחנו לא קדושים, אנדרלמוסיה באה לעולם והוריג את טובים ורעים. ככה זה עובד. לכן מי שרוצה באמת שהקדוש ברוך הוא שמור עליו, על חיקת האלוהים הקטנה שלו, על המשפחה שלו, על הפרנסה שלו, מי יודע מה הולך לקרות שנה הבאה, בר מינן, מי יודע? הנה עוד אותו ראש השנה. מי יודע מה הולך, איזה גזרות הולכות להיות שהעמיד עלינו את אלה, שלא רוצים שבת ורוצים גיור באינסטינקט. כל אחד יהיה כתוב לו, כל אחד זה יהודי כבר, זהו. אתה נכנס לה, כמו אתה עושה מכירת חמץ. איך אתה עושה מכירת חמץ? כותב את השם שלך, מושך את העת, ככה זה גיור רפורמי. כותב את השם שלך, מושך את העת, יאללה אתה יהודי. והילד הזה עכשיו הולך ללמוד, הוא מדבר עברית כמוך, אנשים כמונו, ואתה לא יודע שהוא בכלל לא יהודי, הוא גוי. אנחנו נצטרך להתחיל לכתוב לנו מגילות יוחסין. ומה יהיה עם הכותל, ומה יהיה עם השבת, ומה יהיה עם דבר אחר שהם רוצים להתיר למכור. אני לא מדבר בכלל על הערבים מתוכנו, ועל הסונים, הכל להשמיד, לאבד, להרוג, מי יודע מה הולך לקרות.
לכן כל אחד יחוץ על נפשו, על נפש משפחתו, יתחזק, יגיד לאחיו חזק, יפסיקו עם השנאת חינם, יהיו כולם איש אחד בלב אחד, אין ספק בעולם שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו ויגאל אותנו גאולת עולמים. מי שרוצה ספרים שלנו נמצא אצל אהרון בחוץ וגם USB, הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם גזרות טובות, ישועות ונחמות. רבי חנניה בן עקשיא אומר, הקדוש ברוך הוא יזכור לזכור לבך אחר בעליהם תורה מצוות שמר עד עיני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.